טוב חברים, ערב טוב וחודש טוב. כמו שאתם מבינים, אני אמור להחליף, אני החליף של איטיאל, שמשום מה לא יכול הערב, ואני רק הרגע התחברתי לזום, אז לא פלא שאני קצת מבולבל, אבל בכל זאת אנסה לומר דברים שאני מקווה שהם יהיו מספיק ברורים, גם אם לא הכנתי שום דבר, בדרך הטבע אני מדבר על דברים שכבר דיברתי. טוב, נתחיל מהיום, ראש חודש אייר, כידוע, אני השם רופאיך, רמז עתיק, אני לא זוכר מי הראשון שאמר אותו. בכל אופן, איפה כתוב אני השם רופאיך? במראה, אחרי שנמתקו המים, ויאמר אם שמוע תשמע לכל השם אלוקיך וישר בעיניו תעשה והאזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך, מה הפסוק הבא? ויבואו אלימה. כן? עכשיו, מתי היה מרה? הסיפור של מרה. מתי באו למרה? חזל עושים את החשבון, מאחר שכמו השנה, יציאת מצרים הייתה ביום חמישי, כלי של פסח ביום רביעי, דרך שלושת ימים מלכו ולא מצאו מים עד שהגיעו למרה בשבת. זה נקרא שבת במרה. ושם שם לו חוק ומשפט, ובין השאר לימד אותו, הוא לימד אותם על שבת. ומה שכתוב בדיברות השניות, כאשר צבחה השם אלוקיך, מפרשים בתוך עשרת הדיברות של דברים, כתוב כאשר צבחה השם אלוקיך, בכיבוד אב ואם ובשבת, מפרשים חז"ל כאשר צבחה במרה. בכל אופן, זה נקרא שבת במרה, בשבת במרה, בני ישראל שמעו לראשונה, עוד לפני עשרת הדיברות, על מרה. עכשיו, אפשר להסתכל בכל ספירת העומר, אפשר לראות שהשבת משחקת שם תפקיד מאוד חשוב. שכתוב בתורה שבע שבתות תמימות תהיינה, אולי נתחיל, נשאר במה שאני אומר עכשיו. בכל אופן, אני, נראה לי שכמעט כל הדברים שקרו שם, שבע שבתות, מיציאת מצרים ועד מתן תורה, כן? כל האירועים קראו בשבת. לכן אני מסביר שבמראה היו שבוע ימים, כ"ד ניסן שהיה שבת, שבעה ימים ושם שם לו חוק ומשפט, ועד, אם שמוע תשמע, עד אני השם רופאיך ויבואו אלימה. מתי הם באו אלימה? בדיוק בראש חודש אייר. וגם זה היה בשבת. ככה שאני השם רופאיך, ראשי תיבות אייר, ראה ממש באייר. כן, בראש חודש אייר, ויבואו אלימה. וזאת השבת השנייה, כן? נעבור לשבת הרביעית. השבת הרביעית כתובה בתורה בפירוש. יבואו בני ישראל מדבר סין, כן, ב-15 יום החודש השני, כתוב בתורה, בפרשת שלח, לא היה לחם, ירד המן, למחרת. הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, נאמר בשבת. השבת הזאת קוראים שבת של מדבר סין, שבת של מן. חז"ל אומרים, יבואו מדבר סין ב-15 לחודש השני, אותו היום שבת היה. כן? אגב, לפי זה יוצא שהמן יצא משבת. שבת עוד לא ירד, למחרת בבוקר הוא ירד. והיא בבוקר וכו', ב-16, ביום ראשון. אבל המן נגזר בשבת. כלומר, הוא יצא מתוך שבת. שבת נאמרה כל הפרשה, הנני ממטיר לכם לכם לשמיים. ממילא אנחנו מבינים יפה שמה שכתוב ברכו במן וקדשו במן. קדשו במן שלא ירד בשבת, זה מובן יום קדוש, אבל ברכו במן שירד בשישי או מים, לכאורה הברכה היא של יום שישי. כן? אבל, כן, כך רש"י מסביר, שירד בשישי יהיה לכם יומיים. אבל איך רואים שהברכה באה מתוך השבת? פשוט מאוד, המן התחיל לרדת בשבת, מתוך השבת. מילא אנחנו מבינים שמשהו בשבת הבאה הוא לא ירד, זה כדי לחדש את הברכה הראשונה, גזירה הראשונה שהייתה בשבת.
אני עובר לשבת החמישית. השבת החמישית היא מדברת, היא מופיעה בעריכות בתורה, ביום השישי לקטו לחם משנה, ויבואו כל נשיאי העדה ויגידו למשה, אמר משה הוא אשר דיבר השם, כן, שבתון שבת פרש להשם אחר, את אשר תופו איפו ואת כל העודף, סיפור ארוך בתורה, וישבת פעם ביום השביעי, כן, זה שבת כ"ב אייר, כן? ובקיצור, שם אריכות בנושא של השבת, והוא כי נתן השם לכם את השבת, על כן הוא נותן לכם ביום השישי לחם יומיים, שפו איש תחתיו, אל יצא איש ממקומו ביום השביעי, אני לא יודע איך לקרוא למקום הזה, אולי נקרא לו אלוש, אלוש, כזה החזל אומרים, לפי מסעי, שם ירד המן, הם כנראה עוד היו באלוש, שם, על שם אלישה של המן. משם כתוב, יבוא ואיסור ממדבר סין, מדבר סין זה שם האזור, אבל אלוש זה השם הפרטי של המקום, יבואו לרפידים, כן, ושם הסיפור של ויבוא המלאק וכו' וכו', כן, כמה זמן זה היה, וזה אף אחד לא אומר לנו, אבל אני אומר, בעזרת השם, בדרך אפשר, זה היה, כן, שזה היה שבוע ימים. שבוע ימים הם היו ברפידים, גם הייתה מלחמת המלאק, היה חלוש יהושע את המלאק ואת עמו לפי חרם, מתי? בשבת. מדוע? למחרת כתוב, ויצאו מרפידים ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני, אומרים חז"ל, בו ביום נסעו, בו ביום באו, והם באו לסיני, בראשון לחודש, ידוע, כמו שחז"ל מתארים, היום הראשון לא אמר להם, לא מידים, שהוא חולשה דעוכה, יום השני מבכת כהנים ורואה קדוש, אחר כך הגבלה ואחר כך פרישה, ואחר כך משה הוסיף יום אחד מדעתו, ושבת מתפתחה. אז יש לנו כמה שבתות, אירועים שבתיים, בקיצור, גברו עם המלאק בשבת, רפידים, ונסו מיד לסיני. כי המלאק כמובן לא נותן לבוא לסיני, הוא אומר, יש השם בקרבנו עם עין, שאלה ריטורית כמובן, בטח אין, אומנם יושב אלוקים על הארץ, האם העניין האלוקי יתיישב? מה אתם הולכים להתחייב? תמיד תהיו בפיצול אישיות, אין, כי השם לא מתיישב בארץ, אלוקים בשמיים ואתם על הארץ, ואין סיכוי לחבר, מולק, את המוח מהלב, את השמיים מהארץ, וברגע שהתגברו עליו, נסעו לסיני, ובעצם הכל מונח כבר בדבר הזה, הנסיעה הזאת, אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה דיינו, השתחררנו מרפיון הידיים, הספק הגדול, יש השם בקרבנו, האם יש סיכוי לאהבה, האם יש סיכוי שהקדוש ברוך הוא יתיישב בתוכנו, באנו לפני הר סיני, משם בעצם הכל מתגלגל לבד, גם אם לא היה... בקיצור, היינו מגיעים למקום טוב אחרי שיצאנו מרשות המלאק. בכל אופן, מלחמת המלאק, הניצחון על המלאק היה בשבת. לפני כן שתי שבתות של המן, שתי שבתות לפני כן זה השבת של אילים, נקרא לזה, ויבואו אילימה, כן? יום א' אדר. מיד אחרי, אני השם רופאיך ויבואו אילימה, אילים זה גם כן לשון רפואה. אגב, אתן רמז יפה, שבתורה כתוב אילים א' י' למד מ'. כותבים אילים, 11 ו-70, מה היו באילים? 12 עינות מים ו-70 דברים. למדוע אילים זה 11 ו-70? כאן הרמז, שבאר אחת הם הביאו איתם, הבאר של מרה היא באר מרים, ונזכרת כמה פסוקים לפני כן, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון, מרים נקראת על שם הבירור, שאז התחילו למרר את חייהם, וחז"ל אומרים שהיא הייתה מכוערת מאוד, בגלל שכל המירור ניכר בה, אבל אחר כך נמתקו המים, כי מרים הם, המצרים עשו אותנו מרים, וברגע שיצאנו מהמרירות, והמים נמתקו, ומרים נעשית האישה הכי יפה, חז"ל מעריכים במסכת סוטה, נדמה לי, שמרים יש לה הרבה שמות, חלק מהשמות זה על שם הזמן שהיא הייתה מכוערת, חלק מהשמות, על שם הריפוי שלה, כמו נרפאו המים, נרפאה המרירות, ואם כן, אם זאת באר, שהיה במרה, ואם כן, באר מרים, באר מרה היא באר מרים, וידוע לנו, באר מרים התגלגלה איתם כל 40 שנה, שהיא נסתמה כשמתה מרים. ברור, הם לקחו איתם באר אחת, ובאו לאלים ששם היו 11 ו-70, יחד עם הבאר, שהם הביאו איתם,
אז יש לנו 12 עינות מים ו-70 תמרים. שם, תמר, תמר זה תמר. המרירות כבר התחילה במרה להתפתק, אבל באלים, כבר לגמרי, נמתקה המרירות, תמר, 70 תמרים, תמר, תמר המרירות. למעשה, נשארה לנו שבת אחת שאנחנו לא יודעים מה קרה שם. השבת ח' אייר, שבין אלים ובין מדבר סין, שהייתה בתתווה בחודש. אז אנחנו לא מוצאים מה קרה שם, אבל אנחנו כן מוצאים בפרשת מסי, שהיה מסע נוסף בין אלים ובין מדבר סין. כתוב, היסעו מאלים ויחנו על ים סוף. היסעו מים סוף ויחנו במדבר סין. זאת אומרת שהיה עוד מסע. ואם כן, אפשר לומר, לא ידוע לנו מה קרה באותו זה, אבל ידוע לנו שהיה עוד מקום. אז לפי כל הרקע שתיארתי, נכון לתאר את השבת הזאת, ח' ניסן, שבת של ים סוף, המסע לים סוף, ומשם ממשיכים למדבר סין, ושם היו שתי שבתות, השבת שבו נגזר המן, השבת שבו לא ירד המן, וכל האריכות, תורה ושבת, אריכות גדולה, אחר כך השבת של מחיית המלאק, ואחר כך השבת של מתן תורה. זה אפשר להבין, אייר, שהוא חודש הרפואה, כן? ובעצם גם חודש השבת. שכתוב בתורה שבע שבתות מימות תהיינה, עד ממחורת השבת השביעית, אנחנו רגילים לפרש שבתות, שבועות. כמו בלשון חז"ל, שבת זה שבוע. אבל למרבה הפלא, מתברר שבתנ"ך אין דבר כזה. בתנ"ך שבת זה שבת. זה לא שבוע. רק בפסוק הזה, כתוב שבע שבתות תמימות תהיינה, ומפרשים שבועות, אבל מי אמר שזה שבוע? ולא כתוב בשום מקום אחר בתורה, הסתכלתי בקונקורדנציה, בשום מקום שבת זה לא שבוע, שבת זה שבת. גם בשמיטה שכתוב שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, כן? זה הכוונה לשבע שמיטות, לא לשבע שבועות. כלומר, כל השבע שנים, שבע פעמים, שבע שנים, אלא שבע שמיטות. שבת זה שבת. הוא שדבר. שכמובן שהכוונה גם מהימים שבאמצע, כי שאומרים לך שבע שבתות, תמימות, זה כולל את השבת וכל הימים שסביבה. או לפעמים השבת היא בסוף השבעה ימים, לפעמים השבת היא באמצע שבעה ימים, לפעמים בתחילת שבעה ימים, כן? השנה השבת יוצאת ביום השני. לכל שבוע ספירה. כל כך, יש שבת וימי הפריפריה, אבל אם התורה מדברת על שבתות, הוא שהדבר שאנחנו סופרים שבתות, אנחנו לא, אחרי המומים או המרירות של מצרים, אנחנו יוצאים, אז חז"ל אומרים, למה לא ניתנה התורה מיד? כי צריך לרפא את עם ישראל, בשביל זה בחודש אייר, חודש הרפואה. כמו שיש זמן, זה זמן בריא, חודש אייר, אבל יש גם עוד דברים בריאים, המן למשל, לחם אבירים, מאכל בריאים, כן, ברור שהמן הבריא אותנו לגמרי, עשה לנו דיאט בריאה מאוד, השבת, היא נתנה לנו נייחה, והתרפנו לאורך החודש הזה, מכל ה... מומין שלנו, וככה שאנחנו ראויים לקבל את התורה, כי לא כבעלי מומין, אלא מתוך בריאות הגוף והנפש. עכשיו, אם אנחנו ניקח את זה לימינו שלנו, אפשר לומר שיצאנו מהגלות באיזשהו מקום, בתור שלנו, יש מדינה, הארץ נפתחה, וכל מי שרוצה יכול לבוא, כן? אז באיזשהו מקום יש איזה סוג של יציאת מצרים בניסן, אפשר לקרוא לגאולה של דורנו, גאולת ניסן. אבל מתן תורה עוד לא היה. כולם מבינים שעוד לא התחילה המהפכה הרוחנית, שהיא תהיה מסתמה בסיוון, איך אפשר לתאר, כמו מתן תורה. מה יש באמצע? חודש אייר, חודש של המדינה, בשביל מה צריך מדינה לא יהודית, או נקרא לזה, ודאי לא מדינה כמו שצריך, אבל יש לה תפקיד חשוב, להבריא אותנו. שנהיה בנייך, שנהיה ב...
זהו, לא רוצים ממך שום דבר, עכשיו אתה בחופש, יצאת כבר ממצרים, כן, אתה רואה במראה טוב ושמן, עוד לא דורשים ממך יותר מדי, אתה רק לא מזמן יצאת מהגלות, מהשואה, בינתיים תבריא את עצמך לקראת מהפכה רוחנית בתבור, בעזרת השם, בסיוון. למה אני אומר את כל זה? יש איזה פסוק בישעיהו שכתוב, יום נקם בליבי ושנת גאולי באה. זאת אומרת, אפשר לסדר את הגאולה, את שלבי הגאולה, לאורך השנה. אם כן, אפשר, בדרך אפשר, אפשר לומר כך, בחודש החזל אומרים, לא עושים תשובה, הקדוש ברוך הוא מאמין להם, תמיד להם מלך קשה כהמן. כן? מתי זה יהיה, זה יהיה, באיזה חודש זה יהיה. את הדבר הזה שאנחנו מקווים שהוא כבר לאחורינו, נייחס אותו לשואה. בחודש אדר. זה שייך לחודש אדר, כמו המן הראשון. כן, רצה להשמיד, להרוג בחודש אדר. אחר כך, השלב הבא, המרכזי, כן? זה יציאת מצרים בניסן, בניסן עתידים להיגאל, ולענייננו, הגאולה היא זה לצאת מהגלות. ידוע שגאולה, קודם כל הפירוש הראשון, זה ההפך מגלות. א' ו-ה' כידוע. אחר כך, השלב הבא, זה רפואה, בריאות, בריאות הגוף והנפש, ובאיזשהו מקום, בניית הארץ, הארציות. אגב, חודש אייר זה חודש של ההרהור. כאילו נותנים לך זמן לחשוב, להרהר, האם אתה באמת רוצה להיכנס לתורה, לא דורשים ממך, רוצים שתחשוב על העניין. בחופש ובבריאות, ולתיים נותנים לך תקציב, מן, ונותנים לך את השבת, יש לך זמן לחשוב על השבתות, על הגאולה. השלב הבא זה מהפכה רוחנית, שהיא תהיה מתן תורה, אין תורה חדשה מאיתי תצא, וזה מיוחס לחודש סיוון, שבו ניתנה תורה. השלב הבא, מוז, גם נחרבה ירושלים, וזה הזמן לבניין ירושלים. אפשר לומר שהפרויקט של בניין ירושלים כעיר המקדש, זה יהיה בחודש תמוז. אחר כך, אב, זה החודש של בניין בית המקדש. החודש של החורבן, הוא החודש של, של הבניין. זה השלב של בניין בית המקדש. אחר כך בא אלול, אלול זה כמו אדר, הוא מכין. אבל מעכשיו, השישה חודשים, זה אותו דבר עצמו, שהדברים התקדמו אצלנו, בני המקדש, אז ברור שאפשר לתקן את כל העולם, גם כן בשישה שלבים, שיתחילו באלול כחודש הכנה, ואחר כך תשרי, ראש השנה, מלכי אומות העולם, וכן הלאה, חשבן, אפשר לתאר כמה שלבים, אבל אנחנו כרב יהושע מתחילים מניסן, או יותר נכון מאדר, שקודם לניסן, כי רבי יהושע בעצמו, שאומר בניסן עתידים להיגאל, הוא זה שאומר שמעמיד להם מלך קשה כאמן, אז יש לנו שנת גאולה, זאת אומרת גאולה עם שלבים שמתפסים לאורך השנה, יותר נכון מתייחסים לחודשי השנה, שכל אחד מדגיש עניין אחר או שלב אחר בגאולה, וזהו פחות או יותר מה שיש לי לומר לגבי חודש אייר. אבל שוב, אם אני מסכם, מתברר שהשבת, שבתות, לא רק שבע שבועות, אלא שבע שבתות. ואגב, אני זוכר בלפני כמה עשרות שנים ויותר, שבעצם במידה רבה המאבק על השבתות במדינה, כן, היום הוא אחד המאבקים הכי חשובים, ובעצם יכול להיות שזה הנושא שצריך להתעסק איתו בשנים הללו שבין קום המדינה, ובין המהפכה הרוחנית, המדינה היהודית, או המשפט העברי נקרא לזה, שבוודאי אמור לצאת מסיני, חזל אומרים, הוא סיני, הוא מוריה, אנשי הלוחות ש... שבאו מסיני, נכנסו להר המוריה. זאת אומרת שהוא סיני, הוא מוריה, חזל אומרים, זה בעצם אותו הר שלפי שעה נתלש ממקומו והלך לסיני, ואחרי הדיפות הוא חזר למוריה, ולשם אנחנו מחזירים את הלוחות שניתנו בסיני. בכל אופן, ושם במקדש נמצא בית הדין הגדול, משם יוצא תורה לכל ישראל,
וכל המאבקים העיקריים, אפשר לומר, אם רוצים, אז את הכל אפשר לייחס לדמות השבת. האם מדינת ישראל יש לה שבת? או נגיד, האם היא לוקחת לעצמה זמן להירגע קצת מכל השטויות? להתחיל לחשוב, חזל אומרים שאפילו במצרים, ללוויים, היה שבת. המדינה צריכה לקחת על עצמה שבת. שבת ביום השביעי, מה עושים בשבת, איך עושים שבת, על מה מדברים בשבת. כאן אנחנו איכשהו נרגעים מן העבודה הקשה אשר הוא בדבח, ולא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. באיזשהו מקום, אפשר לומר שבמצב הנוכחי, כולנו נעשים באיזשהו מקום אוכלי המן. גם אנשים שרגילים, שחושבים שחיי הנפש שלהם תלויים אלף ואחד דברים, פתאום מתברר להם שמסתדרים יפה. כן? אפשר לחיות על קצבה פשוטה קטנה של בחור ישיבה, ובעצם זה המוצא האמיתי, המשבר הכלכלי. ופתאום מתברר שאפשר, המדינה יכולה להוריד פרופיל, אפשר להוריד לכולם את המשכורות, לא בגלל שלא מגיע להם, באמת לא כל כך מגיע להם, אבל בעיקר בגלל שאין להם מה לעשות עם כל הכסף. הצריכה פשוט ירדה פלאים. כל אדם שיושב בבית ולא נוסע לחוץ לארץ, ולא הולך למסעדות, ולא לתיאטון, וזה פשוט הוא צריך 90% מהתקציב שלו, ולא יותר. רוב הדברים הם הדברים שאפשר בלעדיהם. בסדר, אם אתה רוצה, אם יהיה לך, תלך, אם אתה לא רואה, אם אין לך, אתה יכול להסתדר בבית, החיים הם... כמובן, תסתכל פנימה, את היחס שלך אל אשתך, אל ילדיך, תתחיל להיות בן אדם, וכל המדינה מורידה פרופיל, וככה הכל מסתדר. כי בסך הכל, הכל יורד, ואז הכל מאוזן בחזרה. אגב, אני לא בטוח שיש לי זמן, אבל אני רוצה בקיצור לומר רעיון שעלה בדעתי היום. אני שומע את הטנדרים מסתובבים באגה חרדית די מגעילה, מספרים לחרדים הפרימיטיביים מה אומר משרד הבריאות, איך צריך מניינים ואיך וכולי. די גועל נפש, אז חשבתי להסביר רגע, מדוע לא לעשות רמקולים ולהסתובב בשכונות החילוניות או בכל הערים ולמסור בקול גדול הודעה חדשה ברוח זו. שלום לעם ישראל, ידוע לכולכם, בתי הכנסת יסגרו, והדתיים יוצאים בחוצה ומתפללים במניינים, לפי התקנות של משרד הבריאות, לא יותר מ-19 אנשים, עם מרחק של שני כמה מטרים אחד מהשני, עם מסכות ועם כפפות. אבל רגע, בעצם, האם התפילה שייכת רק לחרדים? מה איתנו, החילונים והמסורתיים? האם לנו לא מגיע להתפלל? כן, האם אין לנו על מה להתפלל? בימים האלו ברור שלכל אחד מאיתנו יש מה להתפלל, אנחנו לא משאירים את התפילה רק לחרדים ודתיים, אנחנו יוצאים לרחובה של עיר, מקום פלוני, בשעה פלונית, ושם יהיו דפי תפילה שכוללים קודם כל תפילה לרפואה, למצב החולים הקשים שיצאו מזה, הבריאים שיתרפו במהרה, והחולים הקלים, הבריאים שלא יחלו, ובכלל שהמגפה תסור מעם ישראל ומכל העולם, תפילה מיוחדת, מתחילים בכמה פרטי תפילים, כמובן קדיש כל אחד על הנפטרים בכלל, והנפטרים במשפחתו בפרט, וכך אנחנו עומדים בתפילה, אומרים אבינו מלכנו, מתאים למצב, ומסיימים שוב בפרקי תפילים, באמצע יהיו לנו גם כמה פרקי שירה, כן? והכל בהנחיה מסודרת, שאנשים עם הכפפות יכולים לקחת דפים ולהקשיב, או ללוות את המנחה, להשתתף בתפילה, כל העסק אמור לקחת חצי שעה, תפילה כידוע לא שייכת רק ליום כיפור, היא שייכת לכל אדם באשר הוא אדם, אפילו לא ליהודי, כמו ששלמה המלך אומר, וגם אל הנוכרי וכולי, כן? וכידוע לכם יש רמז מאוד יפה, אומר אדם
מילוי א', ד', ח', סליחה, א', ד', מ', זה בדיוק האותיות אדם מתפלל. זאת אומרת, הביטוי האנושי, האדמי, ההומניסטי, אפשר לומר, הראשון במעלה זה העובדה שבן אדם יכול להתפלל. התפילה לא שייכת רק ליום כיפור, שייכת לכל זמן, ובמיוחד לזמנים האלה, ואתם מוזמנים כולכם לבוא להתפלל בשעה 5, במקום פלוני, שם נתחלק למיני לקבוצות, לפי, לא יותר מ-19 בכל זה, נא להביא מסכות, זה גם יעזור למי שמתבייש, יתפסו אותו, עומד בתפילה, המסכה יכולה קצת להסתיר את פניו. בשעה 6 יש אותו דבר באותו מקום, מניין לנשים, בהנחיית אישה, שגם כן תוביל את התפילה המסודרת, המוסדרת, ולמי שחסר לו דווקא תפילה מעורבת, אז אנחנו מאתגרים את הרפורמים, שבטח ייקחו את הכדור ויסדרו גם כן תפילה, תפילה מעורבת, מקום שנראה להם. נו, נראה אותה. עד כאן, פחות או יותר, מוזמנים כל החבר'ה. מה דעתכם? אני גמרתי כאן. שלום לכולם.